פרשת שדה תימן, זה נראה שהיא קצת נשכחה, אבל אנחנו רוצים להתעדכן מה קורה, או מה אין בפרשה הזאת, כתבי אישום למשל. בוקר טוב לעורך הדין אפרים דמרי, שמייצג חלק מהחשדים. בוקר טוב אלי, בוקר טוב לך ולכל המאזינים, שמאזינים לנו בשעות האלה של הבוקר. תגיד, אפרים, איפה זה עומד? פתאום כלום ושום דבר בתקשורת. תראה, כשגם אתה וגם אני טעקנו וצרכנו שאין כלום, כי לא היה כלום, אז חשבו, קראו לנו קונספירטורים, נכון. קראו לנו עזויים. מגינים על אנסים. מגינים על אנסים. ותראה פלא, אלי, עד היום, כמעט חודשיים, לא הגישו כתב אישום. וגם הכתב האישום שהם מעוניינים להגיש, אם בהגישו, זה בכפוף לשימוע ולא כלול בתוכו עבירות האונס. זאת אומרת, אלי, אין כלום, כי לא היה כלום. מה שאתה אמרת בתוכניות שלך, צדקת, ומי שלא טוב לו מוזמן להעביר ערוץ אחר. אבל זו המציאות. ממש ככה. מה שאני ואתה צרכנו ואמרנו, חבר'ה, אין כלום. מחפשים קורבנות כדי ליצור רושם על האג, כדי ליצור רושם על ארצות הברית, אבל באמת, באמת אין כלום. גרמתם לביזיון ובושה של כל החיילים האהובים שלנו בכל העולם. פתחו איתם מהדורות חדשות שחיילי צהל אנסים. חיילים שלנו לא אנסים. חיילים שלנו לא מגיעים למצב כזה בחיים. חיילים שלנו לא עושים דברים כאלה. ממש ככה. ומי שעשה את זה לחיילים שלנו צריך להתפטר. לא רק להתנצל בפניהם, אלא להתפטר. היום, היום הפרקליטות מדברת איתי, האם היה שימוש בכוח מופרז, לא שימוש בכוח מופרז, האם זה היה נכון להשתמש בטייזר. שימו לב, אין כבר אונס. ואני ואתה צרחנו, אמרנו, חבר'ה, המקום מוקלט ומוסרד ומצולם. תסתכלו מה היה שם. לא היה אונס. גם המחבל נוח'בה ארור בעצמו, בפגישות הראשונות שלו עם הרופא, מעולם לא אמר שזה אונס. הוא אמר שזה נפל. חוות הדעת שצרפתי, שאומרת אין סיכוי למצב של אונס, זה לא סימנים של אונס. זה היה משהו של נזק עצמי, של החדרה עצמית, של חפץ. אבל מכאן וניסיון להפוך את החיילים שלנו לאנסים, זה פשוט בושה וחרפה. הרי מה קרה כאן? ברגע שהוא ראה רופא מהחלוקים הלבנים, אתה יודע, זה הרופאים של זכויות אדם. כן, כן, את, כן. אותם רופאים, אף אחד מהם לא בא לבקר את החטופים שלנו, כן? אבל את מחבי הנוח'בה כולם רוצים ללכת לבקר. וברגע שהוא נפגש עם עורך דין, עם ארגון אל מצפן, של אחד מהארגונים הפרו-פלסטינאים, פתאום הגרסה שלו השתנתה. אבל ברוך השם, חקרנו וראינו, ויש בידינו את חומר הראיות, ויש בידינו הכל. פתאום, אף אחד כבר לא מדבר איתך על אונס. הכל ירד, הכל שקע. כי אנחנו טענו את זה מהימים הראשונים, אלי. ממש ככה. אז עכשיו זה ניסיון מעולה, אם כבר חקרנו ועשינו רעש, אז בוא נגיש כתב אישום על, אתה יודע, על זוטי הזוטי. כן, נכון? דרדלה מה שנקרא. כן, זה תמיד ככה. עלינו על עץ גבוה. דרדלה. אז לא נגיד, טעינו, סליחה, עשינו מאומה, נבדוק, נפיק לקחים. לא, אנחנו נרדוף אותם. זה ככה זה עובד. כן, אבל עם זה, תקשיב, מאוד קל לי להתמודד עם זה, כי זה הייתה העבודה שלהם. כוח 100 זה בדיוק העבודה שלהם. העבודה שלהם זה להשתמש בכוח מופרד, כשצריך, כשיש התפרעות, כשיש התנהגות לא נאותה של מחבלים, כדי להראות להם, אנחנו פה בעלי הבית, ובטח ובטח לא אתם. שים לב שאותו מחבל נוח'בה ארור התרברב באוזני החיילים שלנו, על המעשים הנוראים שהוא ביצע. בשביל אוקטובר הוא התרברב בפני אחד החיילים שלנו איך הוא דחף תינוק לתנור ואנס את אמא שלו כשהתינוק צורח. אז אתה יודע מה? לא הייתי מרחם עליהם. בסדר? לא הייתי מרחם על אותם מחבלי נוח'בה. התפקיד של כוח 100 זה להרביץ להם. אותו מחבל נוח'בה חצי שעה לפני
הטריד מינית חיילת. אתה מבין איזה כוח ואיזה חוצפה ואיזה עזות מצח יש להם? אז נכון, אז החיילים שלנו השתמשו בכוח מופרז, אבל הכוח מופרז היה בדיוק לפי החוק. ובדיוק מה שהם צריכים להשתמש בו. ממש ככה. ומכאן להפוך אותם לאנשים, כל מי שהפך אותם לאנשים בתקשורת, וגרם להפיכתם. כלפי כולה אלמה, כלפי כל העולם, לאנשים צריך לשים את המפתחות ללכת הביתה. כמו שאתה ואני אמרנו, עוד בימים הראשונים כשהתראיינתי אצלך. תגיד, הם כבר משוחררים לגמרי, נכון? לא מעצר בית. הם משוחררים כרגע למעצר בית לילי בלבד. לילי? היום יש להם יותר לעבוד, כן. יותר ואני לעבוד. מקווה ששבוע הבא גם את המעצר בית הזה אנחנו נוריד. הרי אם הם כל כך מסוכנים ואם הם אנשים, מה קרה? ושתבין, מי ששחרר אותם למעצר בית לילי זה בית הדין הגדול לערעורים של הצבא. לא בית הדין האזורי הרגיל. אנחנו הרערנו, בית הדין האזורי סירב לשחרר אותם, הרערנו לבית הדין הגדול לערעורים, ושם זכינו. כן? זה לא היה כל כך בקלות. ושם בית הדין הגדול לערעורים הטיח ביקורת לא פשוטה על בית הדין הגדול, הרגיל של הצבא. מדהים. עכשיו גם הוגשה כבר עתירה לבגץ בנוגע לאותה הדלפה ממש... של כן. הסרטון המבושל לגיא פלג. כן, הוא קשה עתירה לבגץ. אני קיבלתי מכתב מהיועצת המשפטית לממשלה. שגלגלה את זה לפצרית, נכון? כן, אבל אתה מבין, מי יחקור את החוקרים, אומרים. כאילו, אנחנו אומרים שזה יצא מהפצרית. אז אתם מפנים את זה אליה שהיא תחקור את עצמה. זה חכמי חלם. כן. זה בדיחה. כן, ומה אתה חושב שבגץ יעשה? כלום. אני הייתי מצפה שגוף חיצוני יבצע את החקירה. אתה יודע, לפי פסיקות אפרים, אתה מכיר את זה, ההתחמקות אז בזמנו, הייתה ביקורת קשה של בגץ, אני זוכר את אסתר חיות בנושא תיקי נתניהו והתכשיט של שרה נתניהו, אבל מנדלבליט איכשהו מרח את זה, אמר שיש מספר יודעים גדול ואי אפשר לבדוק, אבל פה זה מאוד מצומצם, הרי בקלות אפשר להגיע למדליף. ברור, פה זה ממש ממש מצומצם, כי אנחנו כסנגורים לא קיבלנו את החומר באותה שעה, אז אי אפשר להיחס את זה לסנגורים, והחומר היה רק בפרקליטות הצבאית. קל ופשוט. כן. אני סתם מסתכל לעתיד, אתה אומנם סנגור פלילי, אבל יש פה עילה אחרי שכל, נניח שהוגש כתב אישום על שימוש מופרז בכוח וכל הדברים האלה, כבר לא יהיה אונס. יש עילה תביעה נגד גיא פלג למשל? כן, יש שאלה תביעה, יש שאלה תביעה. כרגע אנחנו לא עסוקים בזה, אולי נתעסק בזה בשלב מאוחר יותר, כרגע לא עסוקים בזה. כרגע אנחנו עסוקים בלנקות לחלוטין את החיילים שלנו. כן, גם פרוסמו תמונותיהם בתאגיד השידור, בערוץ בערבית, שזה חמור מאוד, וזה עלול לסכן אותם. כן, כן, ממש ככה, כן. מדהים. אפרים דמרי, עורך הדין אפרים דמרי. תודה רבה, שנה טובה. קודם כל, רק תזכרו, זה התחיל עם כותרות, זה מרתיח את הדם, זה פשוט מרתיח את הדם. עם כותרות איומות הלונות, עם סרטון מבושל שנועד להכפיש את שמם ולהפוך אותם לאנשים ברחבי העולם. נכון. וזה עכשיו אוטוטו נגמר, או בלא כלום, או באיזה כתב אישום דרדלה, כמו שאתה אומר. כן, כן, כן.